שהוא את בן דודי היקר, הרב שלו, הרב עוזיאל, הרב נועם, ואתם קהל קדוש, מתוק, קדושים בכל יום. יש כל כך הרבה סיפורים על הרב אליהו, שאנחנו לא מספיקים פשוט לרשום אותם מרוב, מרוב שיש. אז אחד שאין בספרים שיש לנו כאן. הרב, את הספרים החבר'ה פה כבר מגיעים. יש כל הספרים, איזה מספר יש לך? חמש? לא, עכשיו יצא עוד שמונה, נכון? שמונה יצא עכשיו? יש שמונה. יש פה שש. שש, אז טל, תביא לי את ספר מספר תשע, שמונה מהאוטו. אביהם של ישראל. יש תשע? לא, תשע שם נרשם. באמת, זה ממש, עוד לפני שהוא הודפס כבר הגיעו המון סיפורים, לא יאומנו. אני לא יודע מה לספר לכם מרוב סיפורים שיש. כל ספר מכיל כאן מאות סיפורים. יש סיפורים מופתים, יש סיפורי תורה, יש סיפורי מידות, הכל יש. אביהם שבשמיים. אביהם שבשמיים. אבל אני אגיד לכם את הדבר שהניע אותנו לכתוב את הספרים האלה. בהמשך למה שאמר הרב עוזיאל, אני אספר לכם, אני ראיתי וגם שמעתי לא פעם, המון פעמים, את הרב, הנה, זהו. אין הרב נועם, הוא יהיה אחראי לבדוק שכולם קוראים את כל הסיפורים. ולך יש הרב? לך יש? אין לו. לא, לא. רגע, זה יצא עכשיו, ממש עכשיו. מה? זה יצא לפני שבוע. כן. חם, חם, חם. חם, חם, חם. יש המון, המון סיפורים. סיפורים שלא סיפרו. וואו. אני אגיד לכם את הסיפור הכי חשוב, שהרב היה רגיל לומר לנו, הוא היה ממש בן בית אצל הבבא סאלי. והיה רגיל לומר, הבבא סאלי חי בדורנו. וכל אחד יכול להיות כמו הבבא סאלי. ככה היה רגיל, והוא היה אומר את זה תמיד. ואני תמיד התפלאתי, מה זה כל אחד יכול להיות כמו הבבא סאלי? איך אפשר? הוא היה אומר את זה כדי שנבין שזה לא איזשהו אדם נולד ככה, יש לו ייחוס כזה, או... לא. כל אחד, אם עושה את העבודה הנכונה הרוחנית, הוא יכול להגיע למדרגות הכי גבוהות שיש. זה הדבר שצריך לזכור אותו. הוא החליט שתיים. נכון, זה לא היה מתואם, לא היה מתואם. אני סיפרתי להם גם עכשיו על אבא בסלי. נו, כן. סיפרנו על אבא בסלי. או. לא מתואם. ובאמת להבין למה, מה זה כל אחד יכול, למה הביטוי הזה, איפה זה בא? ניסיתי לחשוב על זה פעם. ובאמת יש כתוב בגמרא דבר מעניין. כתוב בגמרא שפעם אחת ישבו חכמים בתקופת הלל הזקן. ויצאה בת קול ואמרה, יש פה אחד שראוי שתשרה עליו שכינה כמו שהיה על שמואל הרמתי, אלא שאין דורו זכאי לכך. מכאן למדו חכמים, ובצדק, שאיש פלא, כמו בבא סאלי, יכול להיות רק בדור פלא. זאת אומרת, אם הדור לא ראוי, אז גם אם הוא... הוא מה? הוא לא מגיע. כן, גם אם יש לו באופן אישי, הוא הכי טוב שבעולם, זה לא יעזור לו. כי כולנו בסוף מחוברים, כן? כולנו בסוף ערבים זה בזה, מעורבים אחד בשני. אז גם אם אדם אולי הכי במדרגה הכי גבוהה, אם הדור לא ראוי, הוא לא יכול. כך כתוב על משה רבנו, למה אני נכנס לארץ? כי הדור לא היה ראוי. גם בי התענף השם בגללכם. אני לא יכול. מובן, נכון? אז אם הלל לא היה יכול, למה? כי בדור ההוא היה דור לפני חורבן הבית השני. האנשים לא היו רואים. אם בבא סאלי היה בדור הזה, זאת אומרת שהדור... זכה. זכה. וואו.
למה הדור זכה? אני אספר לכם סיפור. עכשיו, אני, למה התעכבתי? למה איחרתי לפה? כי הייתי בשיעור אצל, בישור איפה שנמצא הרב עוזיאל. מורשת. מורשת. כשיצאתי מהשיעור, אמרו לי, יש פה איזה אחד שנפצע ב... נפצע בצבא, נשרף לו עלינו. ומאוד מבקשים שתבוא, תגיד איזה מילה טובה וזה. אמרתי, אני כנס שתי דקות, נגיד איזה מילה טובה, נריה. בוכריס, כן, בוכריס. בוכריס. נכנסתי להגיד... מעלות, מישיבות מעלות. כן, ונכנסתי, לא יכלתי לצאת. בן אדם היה בתוך טנק, ליד גבול מצרים. והטנק לא עלינו לפני כמה, לפני יותר משנה. נשרף, עלה באש. והוא יצא משם 45% קביעות, נורא. וחבר שלו היה בתוך הטנק. הוא ניסה בכל כוח להיכנס, להוציא אותו מתוך האש. זה לא דור שזכאי, תגידו לי. זה לא דור זכאי. אני אומר לכם סיפור מלפני 5 דקות. כולנו מכירים הרבה אנשים שמסרו את נפשם למען עם ישראל בדור הזה, מה שלא היה מעולם. מסירות נפש הייתה ב-70 שנה שהמדינה קיימת, או אפילו קצת קודם, מאז שיהודים התיישבו, זה לא יאומן, לא יאומן. אני אספר לכם סיפור, באתי לספר סיפורים על הרב אליהו, אבל אני מספר סיפורים אחרים. אבל זה היה מעשה לפני כ10 שנים. התקשר להם מישהו ערב שבת בין השמשות. ממש ככה. ואני עונה לו, הוא אומר לו, נשמע הרב, אני רוצה לספר לך איזה סיפור. אני מסתכל כבר, שבת עוד מעט. עוד מעט שבת, סיפורים, ערב שבת, גם הלל הזקן, סיפורים אולי. אמרתי, שמע, אני עובד בידיעות אחרונות, היה לי מוות קליני, הייתי בשמיים, החזירו אותי, מספר לי מה הוא ראה בשמיים, דמויות, מבהיל. וזה אומר לי, בבדן של מעלה היה שם יהודי אחד בשם הרב שמעון בן ציון, והוא נלחם בשבילי שאני אחזור לעולם הזה. אמרתי לו, רב שמעון בן ציון, אני מכיר אותו, למדתי בישיבה, נשרף במלחמת לבנון הראשונה. אמר לי, כן, זה קשור לזה. אמרתי, מה קשור לזה? אז הוא סיפר לי, הוא אומר, אני הייתי בטנק לידו, כשהטנק שלו נפגע, ושני הבחורים היו בתוך הטנק שעלה בלהבות. ואני נכנסתי לתוך הטנק, הוצאתי אותו, שנינו בוערים כמו לפידים, גלגלתי לרצפה, נכנסתי עוד פעם לתוך הטנק, הוצאתי את החבר שלו, ושוב בוערים כמו לפידים, חיבו אותנו, מסוק החזיר אותנו. אמרתי לו, אתה הצלת את... נכנסת לתוך כבשן האש להוציא בן אדם? אני מקנה בך. אני מקנה בך. אתה מתפלא למה הוא נלחם בשבילך בבית דין שלמעלה כדי שתחזור לעולם הזה? אתה מתפלא? כל התורה שהוא מלמד, זה על חשבונך? יושב עליך. קיצור, נוצר, חיברתי ביניהם, עשיתי ביניהם חברותה, עד היום לומדים חברותה. פלא, אנחנו בדור של אנשים שמסרים נפש. אז היה אומר הרב אליהו, זה דור שבו נפתחים שערי שמיים. אם אחרי הגלות כתוב שמאז שנחרב את מקדש, יש חומה של ברזל, מחיצה של ברזל, שמפסקת בין ישראל לאביהם שבשמיים, כאילו השם כועס עלינו. אנחנו בדור שיש בו הכי הרבה הערת פנים. ואני הולך לספר לכם סיפור, אנחנו בראש חודש עכשיו. סיפור, פלא. אני סיפור על הרב אליהו, של הסיפור הזה אני מכיר 20 המשכים. סיפור עם 20 המשכים. הסיפור התחיל לפני, מבחינתי לפני 6 שנים או 7 שנים. הייתי בדרך לשמחת בית השואבה בקריית טבעון. התקשר אליי מישהו, אומר, תשמע, רבי, יש לי לספר לך סיפור. הוא אומר, אני 7 שנים לא היה לי ילדים,
ובאתי לרב, אבא שלך, וביקשתי שירח אותי. קמתי מוקדם, נסעתי מרחוק, חיכיתי איזה שעה, נכנסתי. הוא אמר לי, הרב, מה פתאום? לא אברך אותך. מה קרה? אז הוא אומר לי, תשמע, היום ראש חודש, ויעלה ויבוא תגיד, זוכרנו, השם אלוקינו בוא לתבוא ופוקדנו, בוא לברכה, במילה ופוקדנו, תכוון, שהשם יפקוד אתכם. אמרתי, הרב, אני לא באתי כבש עצה, אני רוצה ברכה. הוא אמר לי, יותר טוב מברכה. יצאתי ממנו מאוכזב, הגיע מנחה, כיוונתי, חודש אחרי זה אשתי נפקדה. עברו 9 חודשים, נולדנו בן. עבר איזה זמן, אשתי אמרת, לך עוד פעם לרב אליהו. אמרת, למה אני אלך? אני כבר מכיר את הפטנט. שוב כיוונתי, שוב נולדנו בת. ככה הוא מספר לי, ואפילו, לא אמר לי אפילו את שמו. תודה רבה, שלום. ירדנו מהאוטו, החול המועד, שמחת בית השואבה, היה שם אחד, לידי, אחד מצפת, קוראים לו אייל, יש לו חנות מחשבים. באתי, רוצה לשמוע סיפור על הרב אליהו, שמעתי לפני 2 דקות, אמרתי, תספר. אנחנו כולם רוקדים, אני מספר לו. הוא אומר לי, תשמע, גם אני מחכה 4 שנים לילדים. מה אתה אומר, זה גם אצלי יעבוד? זה גם בחול המועד או רק בראש חודש? אמרתי לו, גם חול המועד. שכחתי מזה. אחרי החודש שאני פוגש אותו ברחוב, הוא אומר, הרב, זה עובד. עובר איזה חודש, אני בראש פינה, שיעור נשים. הוא אומר, תספר סיפור על הרב. סיפרתי את הסיפור הכפול הזה כבר. טוב, נו, תארו לבד. תחשיבו לבד מה קרה. חודש, חודשיים אחרי זה. נשאת לי אישה אחת מראש פינה, אמרת לי, הרב, זה עובד גם אצל נשים. כאילו, איך זה עובד? איך זה עובד? מילא הראשון, תגידו, הרב אליהו אמר לו. השני מה? שלישי. כאילו, מה, לפני כן לא התפללו? מה נשתנה אחרי ששמעו את הסיפור? כיוונו. אה? לפני כן לא כיוונו? האמינו. לא ככה. אה? האמינו, כיוונו. כיוונו, אבל מה, גם קודם, כי מי שיש לו אין ילדים, לא מתפעל בכוונה, אתה אומר, האמינו. אמרו, מה? יש שם ישמע לי, מי אני? מי זה? מי אני? כלום. הקדוש ברוך הוא, מלוא כל הארץ כבודו, אין סוף ברוך הוא. כל היקום, כלח השיב כמה, ואני, מי אני? למה שיתייחס אליי? אבל אחרי הסיפור הבינו שאלוקים, אוהב אותך. אהבת עולם אהבתיך. אז יכול להיות, מה, באמת אלוקים כן שומע. קיצור החי וראי, אני אמרתי לכם 3 סיפורים, אני מאז סיפרתי את הסיפור הזה הרבה פעמים. וכל פעם אחרי שאני אספר את הסיפור הזה, בסוף בא אליי משום, הרב, תשמע, זו... בראש השנה האחרון, ביום הראשון מישהו סיפר לי סיפור, שהוא שמע את זה ממני פעם, ביום השני סיפר לי מישהו אחר סיפור, בצום גדליה, יום אחרי זה, הייתי בחומש, סיפר לי מישהו, אמרתי, מה אספר לך? הרופאים אמרו לי שאין יותר סיכוי. שמעתי, כיוונתי. עובד. עובד, עובד, עובד. לומר לנו, מה שאמר הרב עוזיאל, קדושים בכל יום. אל תגיד לבבא סאלי קדוש, תגיד. הוא קדוש. הרב אליהו קדוש, הרב קניבסקי קדוש, אדמו"ר מחב"ד קדוש, ובכל יהודי יש נקודת קדושה. נקודות, מלא. כל אחד. יש לי הרבה סיפורים לספר, אבל אני כבר עייפים, אחרי ששמעתם את הרב עוזיאל ואת הרב נועם, וגם מחכים לי באקו. ואמרתי, חייב להיות. אבל כן, יש מלא, לא יאומן. אני שומע סיפורים, זה פשוט לא יאומן. היינו עכשיו בהזכרה של הרב, היו שם 10,000 אנשים. כמה, אתה יודעת, לא יכול לספרים סיפור. לא יאומן. תגיד סיפור, סיפור. יש הרבה אנשים שלא ראו אותו בכלל. אבל קראו את הספרים, הבינו מי, קלטו את הבן אדם. וואו,
סיפרה לי אישה אחת, אומרת לי, אני בחיים לא ראיתי אותו, אבל דווקא נפשי אחריך, כאילו מהסיפורים, הייתי בא לציור להתפלל, אומרת לי, הרבה שנים לא היינו ילדים, לא היינו ילדים, הרבה שנים. באתי לציור להתפלל, שבת אני רואה אותו בחלום, כולו לבוש לבן, כולו אור, כולו מברך אותי וזה, ובאותו שבוע הודיע לי שנפקדתי. אנחנו יודעים שהרב היה לא מסירות נפש גדולה למען עם ישראל. היה אהבת ישראל עצומה. עצומה, עצומה, עצומה. מה יצא לך? הרב הוא שלכם, הוא יספר לכם. סיפור קטן. אתה יודע, סיפור שלא כתבנו בספר? יש סיפורים שלא כתבנו. מרוב שהם פלא, לא כתבנו אותם. אני לא יודע אפשר לספר אותם, תחשבו שזה עזוי מדי. הוא הסיפור שכן כתבנו. סיפר לי חבר שהרב היה, הרב היה מאוד משקיע בנערים, בילדים, בצעירים, בצעירות. היה הולך, שיעור לצעירים היה הולך חזק. הוא אומר, זה הדור הבא. בחורי ישיבות, כל מיני בנות אולפנה, לחזק אותם. הוא אומר, הם יצמחו, הדור הבא יהיה עוצמתי. היה משקיע הרבה. וכשהיה בוחן ילדים, היה מאוד מקפיד שלא ייעלבו. סיפר לי הרב אנטבי, אומר, פעם הוא היה בחן, הוא בחן, בחן ילדים. אחד התרגש, לא ידע. שאלת עוד שאלה, גם לא ידע. כל אחד שהוא בוחן, היה שואל אותו, זאת שבא, נתן לו סוכריה. עוד אחד, עוד אחד. הוא אומר, הוא שאל אותו ארבע שאלות, לא ידע, נתן לו ארבע סוכריות. הוא אומר לו, על מה? הוא אומר, זה שעמדת במבחן, גם לא ידעת, מגיע לך. ככה רגע. יבוא יפת אחד, ואני מזה נסיים. סיפר יהודי אחד שקוראים לו אלי אזולאי. אבא שלו היה נהג של הרב אליהו. היה לו אוטו טרנטי כזה, היה לוקח את הרב כל בוקר לתפילה ומחזיר אותו. הוא אומר, פעם אחת, אבא שלו הביא את הרב, איך שהוא חונה שם יד בכנסת, מעשה ניסים שם, המנוע נדמה. לא עובד. לא עובד. אני אעלה, מה זה, זה. טוב, הוא רוצה להחזיר את הרב. יוצא ככה אחרי הובה לציון, שוב נעשה להניע. לא מניע. טוב, אז הוא דיבר עם מישהו אחר, הוא אומר, תשמע, תחזיר את הרב, האוטו שלי לא מניע. הרב יצא בכנסת, אני אומר לו, תיסע עם איתו, כי האוטו פה לא מניע. הוא אומר, אין דבר כזה, באתי איתך, אני אחזור איתך. אמרתי לו, אבל אני באתי לאוטו, אני מנסה להניע, לא מניע. אומר הרב, דופק על האוטו. אומר לו, אימשי, אימשי, אימשי. הוא עכשיו תניע. הוא מניע, מניע. אמר, נסענו הביתה. אומר, עברו שעבר שנים, עליו הרב עליו שלנו נפטר. אומר, פעם אחת נתקע לו האוטו לאבא שלי. חיפש איזה אחד עם חליפה במגבעת. אמר לו, אתה רוצה טראפ? אמר לו, כן. אמר, תעשה לו אימשי. הוא עושה שלוש פעמים, לא נסע. יש הרבה סיפורים על הרב. פשיק שלה, אין לך נחמד. אבל פלא. סיפר לי דוקטור קריאף. אמר שפעם אחת, היה איזה ילד ש... אחיו לא עליכם נפטר מהמחלה. והילד הזה שהיה בן 9, פתאום צמח לו גידול לא עליכם בצוואר, וההורים היו בלחץ, כי גם אחיו זה היה בצוואר. הביאו אותו לרב, היה בחור וזה. ובאתי איתם, הרב מסתכל על הילד, מניח ככה מלטף את הצוואר של הילד, אמר לנו, אין פה כלום, אין שום בעיה וזה, הכל בסדר. אמרו לו הרב, זה גידול כמו תפוז. אמרו לו, הכל בסדר, אל תדאג. ולקח לבדוק, לקח אותו לבדיקות, אתה רופא, זה התפקיד שלך. ולקח אותו לבדיקות, אז אמרו לי, תשמע, היום בדיוק תפוז, הגענו מאוחר, תבוא בעוד יומיים. באתי בעוד יומיים, אמרו, תשמע, הגידול קצת נהיה קטן. תבוא בעוד שבוע. באתי עוד שבוע, בדיוק היה אז ניתוח. דחו אותו, עוד שבוע וחצי, באתי. אומר, לאט, לאט, הם רואים שהגידול מצטמק, ואמרו, אם מצטמק, חכה. תוך, חודש, נגמר הגידול, הכל יצא חזק.
באתי אליו, אמרתי לו, הרב, זה רוח הקודש? מה זה? אני לא, שטויות דברים בטלים, מה זה? כלום. ככה הרב היה. הרב עוזיאל יכול לספר לכם על זה אלפי סיפורים. אף פעם לא היה מרשה שספרו עליו סיפורי מופתים. פתאום, סתם. יהיה רצון שזכות הרב תדבק בכם. אני האמת מקנה בכם. למה? אתם, אחרי הסיפורים פה על הבית כנסת, יש לכם רב כזה. וטוב, אתם יושבים פה עכשיו מה שנקרא יהוד הגליל. פעם היה מותר לומר, היום יגידו לך גזענות. עכשיו חיכינו לזה. אתם מקיימים את הברית אבות. בטח. אתם מקיימים ברית אבות. הקדוש ברוך הוא אמר, לזרעך נתתי את הארץ הזאת. מה זה הדבר הזה? ברוך השם, הקדוש ברוך הוא מגרש אותם. רק שמעתי שעכשיו 35,000 ערבים עזבו את עזה בשנה האחרונה. צעירים, משכילים בדרך כלל. כן נקבעו בעזר השם. מעט, מעט הגרשנו מפניך. הקדוש ברוך הוא עושה את שלו. אני מתאבד על אנשים לפני 100 שנה, היה פה 80% ערבים, 20% יהודים. עכשיו יש 80% יהודים, 20% ערבים בערך. לאט לאט. כיוון טוב. כיוון טוב. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יביא לכם ברכה. אמן. ילדים. אמן. פרנסה. אמן. בריאות. אמן. תורה. אמן. קדושה. אמן. עוד תושבים. אמן. עוד תושבים. אמן. עוד שיעורי תורה. עוד קומה לכנסת. עוד קומה לכנסת. מקווה. מקווה גברים, מקווה נשים. אמן. לכן יהי רצון לומר אמן. אמן.